Voilà, on est en ce moment, je me trouve avec Shmuel Alperin et Asaf Glazer dans la synagogue juste près du tombeau du Baal Shem Tov. Et voilà, alors je vous présente ici, je suis avec Shmuel Alperin qui organise depuis des années le voyage pour Kavdalet Tevet, pour Chayeloul en Ukraine et il fait faire le tour comme ça des tzadikim. Alors je lui ai demandé depuis combien de temps il a commencé à faire ce travail-là et au fur et à mesure lui poser quelques questions. Alors Shmuel Alperin, כמה שנים אתה מארגן את הנסיעות פה? השנה זה השנה 20. C'est la 20e année. 20 שנה. והתחלתי את זה בתור, אני זכיתי להיות צאצא גשמי, צאצא רוחני, גם אתה צאצא רוחני, גם הוא צאצא רוחני, צאצא גשמי של אדמו"ר הזקן. מאוד חלמתי, תמיד כל השנים חלמתי להיות את זה. אז יום אחד החלטתי שאני נוסע. איך אני נוסע? לא ידעתי אפילו איפה זה נמצא על המפה. דררתי ואמרו לי, שעוד היה מאוד, קצת אנשים הגיעו, לא היה כיום כמו היום הרבה אנשים. פרסמתי שאני מארגן נסיעה ועשינו נסיעה. ומאז כל שנה, ברוך השם, ראינו ישועות גדולות בכל הנסיעות. Alors, il vient de dire que, comme il a senti qu'il était un fils spirituel, il a précisé que, comme beaucoup d'entre nous, que nous sommes tous le fait d'étudier le Tanya, d'étudier la Chassidut, des fils spirituels du Baal Shem Tov, et il a senti qu'il fallait qu'il fasse quelque chose, et il ne savait même pas où se trouvait sur la carte la ville de Mezibouche, ni même d'Aditch, mais il s'est lancé, il a eu un petit groupe au départ de quelques personnes, et c'est comme ça qu'il a commencé il y a à peu près 20 ans déjà. Et il a dit aussi qu'il a vu pendant toutes ces 20 années beaucoup de miracles et beaucoup de délivrances qui résultent de toutes les prières des Juifs qu'il a amenées. יש דבר מיוחד שיותר מכולם שראית מתוך כל הנסיעות שלך? יש משהו שאתה מספר על זה לפעמים? Est-ce qu'il y a une chose qui l'a marqué plus particulièrement? יש כמה דברים מיוחדים. דבר ראשון, שאני חושב שהרבה יהודים התקרבו לתורה, באמת לתורה ולמצוות, שיעורי תורה בעקבות הנסיעות האלה. יש יהודים שמגיעים ככה קצת, יהודים מסורתיים שהם קצת רחוקים, והתחזקו עם הנסיעות האלה. יש באמת קבוצה של אנשים בקיץ שמגיעה ממגדל העמק, מעפולה, אנשים שממש אמרו לי, סיפרו לי שפתחו שיעורי תורה, ואז התחילו להניח תפילין קבוע, מאז שנסעו והתעוררו אצל אדמו"ר הזקן. Alors il a dit qu'il a rapproché beaucoup de personnes qui a été même très étrangères à la pratique des commandements et des mitzvot, et il a vu comme ça avec les voyages que les personnes se sont beaucoup rapprochées, ils commencent à mettre les téfilines, et ils organisaient des shiurim Torah. Ata behemet ata gam ken mitzatzea shel Admor Hazaken. Je lui demande, il est vraiment en fait, il descend vraiment dans l'Admor Hazaken, pas seulement spirituellement. כן, אני דור שמיני לאדמו"ר הזקן. Il est de la 8e génération de l'Admor Hazaken. וכל שנה אתם עושים משהו בירושלים. tous les ans ils font quelque chose. לא אני עושה, זה לדודים שלי. כינוס צאצאים שמתכנסים יחד את כל מי שנמצא בארץ, כל צאצאי אדמו"ר הזקן, יש שם יהודים דתיים ועדיין לא דתיים, שמצטרפים ושומעים קצת על התורות של אדמו"ר הזקן. Il fait vraiment partie de la 8e génération. Ils organisent un kinous, pas lui en particulier, mais un kinous qui réunit toute la descendance de l'Admor Hazaken. Ata lo metania vadaï. Tu étudies le Tanya. Alors, il étudie avec Asaf Glazer qui depuis 14 ans, qui va tous les ans aussi avec lui, qui l'accompagne dans ses voyages. Asaf, je lui demande à Asaf, pourquoi c'est si important pour toi de venir? שנית, אנחנו כל הזמן מדברים על עניין התפילה, שזה עניין של ביטול, שזה רוב תורת החסידות זה ביטול האש. שפה מחטטים את הרגליים, באים, מכירים להם טובה, מבינים מה המקור, מאיפה זה בא, זה הרגשה אחרת.
Alors, il répond que, en premier lieu, d'abord, avant tout, de venir ici, c'est par reconnaissance par rapport au tzaddik. Et de venir ici, de se déplacer, même avec le corps, il dit que c'est ce qu'on apprend dans le chassidut, c'est le bitul hayesh, ça veut dire vraiment faire des efforts physiques pour venir chez le tzaddik. ואתה רואה ודאי פירות מהנסיעות שלך. באותו רגע רואים את הפירות. Il dit que לא צריך לחכות. il dit que c'est pas besoin même d'attendre de voir des miracles, c'est au moment où on voyage et au moment où on va sur le tombeau des tzadikim, c'est déjà en soi un salaire que beaucoup de choses qu'on reçoit. יש דברים שראית, מה הדברים למה כל שנה אתה חוזר פה ואתה מתפלל, ויש דברים שאתה ממש, אתה לא יכול לעשות אחרת, אתה חייב בשביל משהו מיוחד, est-ce qu'il y a une chose en particulier qui t'attire tous les ans? אני אגיד לך. שאלו אותי את זה כבר כמה פעמים, ואמרתי שמי שלא הרגיש את זה וטעם את זה, זה כמו להסביר לאחד שמעולם לא ראה, ועכשיו הוא פתאום רואה צבע אדום. אנחנו לא יכולים להבין אותו, וגם אותו אחד שהוא עיוור ולא רואה,